טוביה, יחד איתכם ננצח את הקורונה. אני אחמד בלאונה, גאה להשיא משואה ביום העצמאות ולייצג את כלל העובדים של המרכז הרפואי פדה פוריה ולתפארת מדינת ישראל. הזדמנות נפלאה להגיד תודה גדולה לכולכם, עובדים, קהילה ועמותה. תודה לכם צוותים יקרים על הנחישות, המסירות, המקצועיות, על עבודת הקודש ועל הנתינה מתוך הקהילה. תודה לכם תושבי האזור על הכתף התומכת, על החיבוק החם והמפרגן, על תשומת הלב והדאגה. תודה לכם חברי עמותת הידידים על שותפות הדרך ועל ההירתמות להשגת יעדי המרכז הרפואי. תודה רבה וחג עצמאות שמח!